בוקר טוב לך, אדוני ראש הממשלה, מה לעשות? אתה ראש הממשלה, אתה הנמען העיקרי למרבית המילים החשובות שאנחנו אומרים. מר נפתלי בנט, צפיתי אתמול בסבב הרעיונות שלך, לא בכל הרעיונות, אבל דגמתי אה, לפחות אה, שלושה מופעים. ואני רוצה את ציטוט אחד שלכד את אוזני, אמרת ככה אתמול בריאיון לערוץ אה, 12: הממשלה הזאת ממשיכה קדימה, כי החלופה זה לחזור לימים האפלים של עוד קמפיינים. במקום להילחם בטרור, להילחם אחד בשני. הימים האפלים של עוד קמפיינים, אתה רומז בטח לבחירות חמישיות. אדוני ראש הממשלה, בוא נאמר זאת כך. קודם כל, אני חושב שלא היית צריך אתמול ללכת להתראיין. אתה לא נראית במיטבך, אתה נראה מעט מעורער, אתה לא נראה באמת בשיא כוחך. מי ששלח אותך אתמול להתראיין, לא עשה לך את השירות הכי טוב. דבר שני, אגב קמפיינים, בוא נהיה ישרים. לא דיברת אתמול עם הציבור כדי להרגיע אותנו, כדי לתת לנו תשובות, כדי להראות לנו מנהיגות או לשדר לנו איזושהי עוצמה פנימית, כי אם ניהלת קמפיין, זה מה שאתה עושה. מהיום שאתה נבחרת, מנהל קמפיין, ועוד קמפיין, ועוד קמפיין, ועוד קמפיין. לפעמים נדמה שהדבר הראשון שעשית ברגע שנכנסת ללשכה הוא לנהל קמפיין, ואתה ממשיך אותו עד עכשיו. אז גם הראיונות אתמול, סבב הראיונות ה... מי יודע כמה, ברציפות שעשית, היה חלק מקמפיין. וכשאתה אומר, במקום להילחם בטרור, אנחנו נלחמים אחד בשני, אדוני, מי נלחם אחד בשני? אתה נלחם בנו, בציבור הזה. אתה נלחם בנו, אתה הקמת ממשלה, שכולה קמה, על מלחמה של יהודים ביהודים, על שלילה של אנשים, על שנאה של אנשים, על שלטים שלך. אז די, בוא נהיה ישרים, אדוני ראש הממשלה. אפילו את הטענות הבסיסיות ביותר, אתה לא מסוגל לדברר בצורה מהימנה ובצורה רציונלית. אז אדוני, קצת אינטגריטי. לא יזיק. ושוב, כאמור, כשאתה מצטלם, אני מבקש, גם ממך וגם מהיועצים, אתה משדר מסר לעם ישראל, והמסר שאתמול העברת לנו, ברמה הפיזית של איך אתה נראה, קצת תדאיג, אני חייב להודות. שיהיה לך בוקר טוב, וטפל בעצמך ושמור על עצמך באמת מכל הלב, מכל הלב, בריאות הלב והנפש, אנחנו צריכים ראש ממשלה בריא, גם ברוח וגם בגוף. טוב.